עצום הנס של הדלקת נרות חנוכה הוא לא רק בבית. יש חובה בבית הכנסת גם כן להדליק נרות חנוכה עם ברכות. זה גם פרסום הנס. היכן המיקום של הדלקת החנוכיה בבית הכנסת? אמרו רבותינו, כמו בבית המקדש. בבית המקדש המנורה הייתה בצד דרום, בבית הכנסת אנו מדליקים את החנוכיה גם כן בצד דרום. צד דרום, פעמים שמתפללים גם כן, ארון הקודש נמצא בצד דרום. אז ידליקו, ימו את החנוכיה, איפה שארון הקודש. העיקר שיהיה בצד דרום. איכן המיקום בצד דרום, איפה עומד המדליק כשהוא מדליק את החנוכיה בצד דרום? אז אני אגיד מסקנת הדברים. מנהג הספרדים, שהעומד שמדליק פניו כלפי הדרום, וממילא שהחנוכיה נמצאת בכותל דרום והוא מדליק משמאל לימין, נמצא שהדלקה ממזרח למערב. שהרי החנוכיה בצד דרום עומדת בין מזרח למערב, מדליק משמאל לימין, הדלקה ממזרח לכיוון מערב. אבל לאשכנזים המנהג הוא שמניחים אותה בצד דרום, אבל לא צמוד לקיר. לוקחים קצת אחורה, ואז המדליק עומד כשגבו לצד דרום, ומדליק משמאל לימין, ממערב לכיוון מזרח.